עסקאות נדל"ן, ולא רק אלה שמככבות בכותרות העיתונים, טומנות בחובן תהליך מורכב של משא ומתן בין הצדדים. התהליך מתחיל בדרך כלל בפערים גדולים בין תנאי הקונה להצעת המוכר. פערים שבאים לידי ביטוי ברבדים שונים של העסקה, והמחיר הוא האחרון שבהם. עסקת נדל"ן מתחילה לרקום עור וגידים כאשר לקוח מגלה התעניינות בנכס. אך מכאן ועד לחתימת חוזה, הדרך ארוכה ורצופת מהמורות, ונדרש צד שלישי שיקח את הצדדים ויוביל אותם לעמק השווה. זוהי למעשה עבודתו האמיתית של המתווך, והצלחתו תימדד בהמשך ביכולתו לגשר בין הצדדים ולהביא אותם לידי הסכמה על תנאי העסקה. מקצוע התיווך לא תמיד נהנה מדימוי חיובי, וחבל שכך. שכן ברוב המקרים עסקת נדל"ן תתקשה להגיע לידי חתימה ללא ליווי נכון. רק מי שמכיר את שני הצדדים ידע לאתר היכן יש פוטנציאל לפשרה, כיצד לטפל בהתנגדויות ולמנוע משברים ואובדן אמון, ואיך לקדם את העסקה בקצב הנכון ולהביא את הצדדים המעורבים לידי סגירת עסקה טובה שבה שני הצדדים מרוצים. או שלא.